הוריקן הוא רוח בעוצמה גבוהה ביותר, הנוצרת מעל אוקיינוסים חמים באזור קו המשווה. עם היווצרות הסופה, היא נעה לכיוון קווי רוחב גבוהים. כדי שסופת הוריקן תתפתח, היא צריכה מקור לחות רב. לכן, מקור התפתחות הסופות הוא מעל אוקיינוסים חמים המספקים לחות. כשרוחות מגיעות מכיוונים הפוכים נפגשות, הן מתחילות להסתובב. הרוחות הללו מסתובבות עם כיוון השעון במחצית הכדור הדרומי, ונגד כיוון השעון במחצית הכדור הצפוני. הרוחות החזקות משפיעות על הים ויוצרות גלים גדולים וים סוער. אדי מים עולים במהירות ומוסיפים כוח לסערה. הרוחות מתחילות להסתובב יותר מהר או יותר חזק. עם הזמן הרוחות והעננים מתרבים או יוצרים אזור של לחץ אוויר נמוך במרכז הסערה, שנקרא עין הסערה. מרכז זה הוא אזור שקט ללא רוחות, והוא מוקף בחומת ענני סערה. הרוחות מניעות את הסערה מעל הים, וכל עוד היא נמצאת מעל מים חמים, הסערה הולכת ומתגברת. כשהרוח מגיעה למהירות של כ-120 קמ"ש, נחשבת להוריקן. הוריקנים מתחילים לאבד כוח כשמגיעים למים קרים יותר או אל החוף ומסתיימים בגשם כבד מאוד. כיצד נוצר? ההוריקנים נוצרים לרוב באזורים של שקע ברומטרי. שקע ברומטרי הוא מערכת לחץ נמוך. תחילתם, במצבור של סופות רעמים המתפתחות באטמוספירה החמה וההלכה שמעל האוקיינוסים. אדי המים מתעבים לטיפות. אחר כך, כשהטיפות מגיעות לגובה רב יותר שהטמפרטורה בו נמוכה, הן קפואות והופכות גבישי קרח וחלקיקי ברד. תהליכים אלה מזרזים את התפתחות הסופה. כיצד נמדדת עוצמת ההוריקן? עוצמת ההוריקן נמדדת על פי עוצמת הרוחות הנושבות בו. עוצמה זאת תלויה בהפרשי הלחץ בין שולי הסופה למרכזה. ככל שהפרשי הלחץ גדולים יותר, כך תהיה עוצמת הרוחות גבוהה יותר. מתי נוצרות סופות הוריקן? בכל עונה נוצרת בין 60 ל-100 סופות טרופיות. הן ניסות ברוחות המזרחיות אשר נושבות באזור המשווה ונעות לעבר המערב. הוריקנים נוצרים באוקיינוס האטלנטי, בעיקר בקיץ. המקומות החשופים לפגיעת הוריקנים הם החופים של דרום אמריקה, האיים הקריביים ומפרץ מקסיקו, וכן חופי פלורידה וטקסס שבארצות הברית. מדוע ההוריקן לא יפגע בישראל? אמנם המים של הים התיכון הם חמימים, אבל הים התיכון הוא גוף מים קטן, ואיננו גדול כדי שתהליך ארוך של התפתחות הוריקנים מתרחש בו. נזקים והשפעות על האדם והכלכלה. הרס בקתות עץ, פגיעה קשה במתקני חוף ונמלי ים, קריאת קווי מתח גבוה וניתוק זרם החשמל, הרס קשרים תלויים, בורות בכבישים, עקירת עצים והפלתם למרחק רב, הרמת מכוניות והפלתם באוויר. הצפות ושיטפונות בשל כמויות רבות מאוד של גשם בזמן קצר. קורבנות נפש, הרוגים ופצועים. עלות רבה בשיקום ההרס ונזק רב לרכוש. יכול להגיע לעשרות ומאות מיליוני דולר בסופת הוריקן אחת. פגיעה קשה בשדות חקלאיים וביבולים חקלאיים בדרום מזרח אסיה. הטייפונים והציקלונים עלולים להשמיד יבולי אורז וליצור בעיות של מחסור במזון ורעב.